שלום יקרים ואהובים, כאן ליאת יעקב. מוזמנים לתרגול סליחה, שחרור מחשבות וחיבור להניע עוצמתי. 3 צלילים, מתחילים. אז בואו ניקח שאיפה עמוקה דרך האף, ממש נמלא את כל הגוף באוויר, ונשיפה לאט לאט דרך הפה. שוב, בואו ניקח שאיפה עמוקה דרך האף, ממש נמלא את כל הגוף באוויר, ונשיפה לאט לאט דרך הפה. הנשימה שלנו היא הבית שלנו, היא העוגן שלנו, היא תמיד שם בשבילנו. היא גם חיבור לנשמה שלנו. אז בואו נעיר אותה. שוב, שאיפה עמוקה, נמלא את כל הגוף באוויר, נרגיש את פתח הזה מתרומם, את הבטן מתנפחת, ובנשיפה נשחרר לאט לאט את כל האוויר. מוזמנים להגיד בלב, אני כאן. אין שום דבר כרגע שאני צריך לעשות, לחשוב עליו או להצליח פה, אלא פשוט להיות כאן ועכשיו עם מה שקורה. ועם הנשימה הבאה מזמינה אתכם לשים לב לגוף. איך בחרתם להניח אותו? האם יש חלק מסוים שמבקש תשומת לב? איזו תחושה יש כרגע בגוף? מה הקצב של הנשימה? ואם באה לנו מחשבה, אני מזמינה אתכם להגיד בלב מחשבה, לדמיין שהנחתם אותה על ענן, ולראות אותה לאט לאט מתרחקת, ולחזור לעקוב אחרי הנשימה בתוך הגוף. שאיפה נכנסת פנימה, עולה למעלה, ונשיפה יוצאת החוצה, יורדת למטה. עם הנשימה הבאה, אני מזמינה אתכם לדמיין שמולכם ניצבת מעלית. והמעלית הזו היא לא מעלית רגילה, היא מעלית מיוחדת. היא קודם כל מוגנת ובטוחה, אין שום סכנה בה. ובמקום לעלות, היא יורדת. היא יורדת פנימה, פנימה, עמוק עמוק, אל תוך הלב. אפשר לדמיין איך נראית המעלית, אולי לדמיין אתכם עומדים מולה, מה נמצא ברקע יחד איתכם. איך נראית המעלית? אולי מעלית גדולה, קטנה, כסופה, שקופה, אולי מעלית עתיקה, או אולי מעלית מהעתיד. לא משנה איזה סוג של מעלית. אני מזכירה לכם שהיא בטוחה. מוזמנים ללחוץ על הכפתור שיזמין את המעלית. הדלתות נפתחות, ואתם מוזמנים להיכנס לתוך המעלית. וברגע שהדלתות נסגרות, אתם מתחילים לרדת מטה מטה, ובכל קומה יש לכם אפשרות להשיל סוג אחר של מחשבות.
יש קומה יהודית למחשבות מהעתיד, וקומה יהודית למחשבות מהעבר, ועוד קומה למחשבות של to-do list, של כל מה שאני עוד צריך לעשות ולא הספקתי. מחשבות כועסות, מחשבות מפחידות. מה שאפשר לשים לב איזה מחשבות יש לנו ביום יום, ובכל קומה להשאיר את המחשבות שאליה היא שייכת. ועם כל השאלת מחשבה אפשר להרגיש כלילים יותר, אילו השלנו מעצמנו עול, כבדות. ההזמנה היא להסכים לשחרר את המחשבות האלה, במיוחד את המחשבות הלא מועילות, את המחשבות שזזות בלופ, ויחד איתם שהן מייצרות רגשות, אז גם את הרגשות שעולים. בכל קומה אפשר להשאיר רגש אחר, רגשות מעיקים, רגשות שכבר אינם משרתים אותי. כל קומה משילים עוד ועוד מחשבות. וברגע שאתם מרגישים כלילים, כמה שאפשר, שהשלתם כמה שיותר מחשבות, אני מזמינה אתכם לדמיין שהמעלית נעצרת. הדלתות נפתחות, והמעלית ניצבת באמצע ההיכל. וההיכל מרגיש כמו בית. שם תחושה נעימה, בטוחה, תחושה רכה, תחושה מחבקת, תחושה מוגנת. ההיכל מואר באור רך. המעלית ניצבת באמצע, ומסביב יש מלא דלתות. כל דלת נראית טיפה אחרת. חלק מהדלתות טיפה פתוחות, החלק יש שלט על הדלת. מזמינה אתכם לצאת מתוך המעלית, להרגיש את התחושה בחדר, להתבונן איך הוא נראה, להסתכל על כל הדלתות. ויש דלת אחת שמושכת אתכם יותר מכולם. אתם מתחילים להתהלך לכיוון אותה הדלת. בלב אתם כבר יש לכם תחושה מה יש שם מאחורי הדלת. ההזמנה היא להגיע לרגע מסוים, או לתחושה מסוימת שמלווה אותנו כל חיינו, לעתים. רגע של כעס, רגע של ריב אולי, מקום שיש בו רצון לסליחה. בין אם זה אתם צריכים לסלוח למישהו שפגע בכם, ובין אם לבקש סליחה ממישהו שפגעתם בו, ובין אם לבקש סליחה מעצמכם על מה לא יכולתם באותו הרגע, על ההתנהגות שהייתה. אנחנו תמיד עושים כמיטב יכולתנו לאותו הרגע. והרבה פעמים יש ביקורת ושיפוטיות על אותו הרגע. הזמנה היא לבחור רגע שאנחנו רוצים לסלוח עליו. אפשר לבחור סיטואציה, אפשר לראות אותנו קטנים יותר, אפשר לבחור דמות
שמולה נעשה את תהליך הסליחה. או אולי סיטואציה, אולי רגע בזמן. לא משנה מה נבחר. אני מזמינה אתכם לפתוח את הדלת ולהיות אמיצים ולהיכנס דרכה. מאחורי הדלת יש את אותו הרגע, סיטואציה, אדם, שאיתו אתם רוצים לבצע את תהליך הסליחה. מזמינה אתכם להיזכר ברגע הזה, בתחושות בגוף שהיו אז, ברגשות שצפו. אולי לראות אתכם צעירים יותר, אפילו ילדים. אולי לראות אדם מולכם. להרגיש כאילו אתם צופים בסרט כרגע של אותה סיטואציה. אפשר ממש להרגיש את הכעס, את התסכול, את האכזבה, את כל הרגשות האלה, המנמיכים, המעיקים. אפשר ממש לראות אותנו ביחד בתוך הסיטואציה הזאת. לראות מהצד איך הגבנו, מה יכולנו אז. מזמינה אתכם לקחת נשימה עמוקה ולהגיד בלב, זה מה שיכולתי לאותו הרגע. ולדמיין את תהליך הסליחה קורה כבר אז בסיטואציה. בין אם רבנו עם מישהו, כעסנו על מישהו, האשמנו אותו או אותנו, אפשר ממש להביט לו בעיניים. רגע אחד לדמיין אותנו בנעליים שלו. להרגיש את התחושות שיש לו בלב, התחושות שיש לו בגוף. להסכים להתרכך, להסכים לסלוח או לבקש סליחה. סליחה היא ויתור על עבר טוב יותר. בואו נסלח על מה שלא יכולנו. ואולי אם אנחנו מדמיינים את עצמנו שהיינו קטנים, אולי גם ניתן חיבוק לאותו הילד, ילדה, ונגיד להם שאנחנו מתנצלים על מה שהם עברו, על כל מה שקרה. מזמינה אתכם לראות את אותו אדם, סיטואציה או אתכם, מביטים בכם חזרה, בעיניים טובות, במבט רך ומחבק, בקבלה, מחילה, חמלה. ופתאום התחושות הלא נעימות לאט לאט משתחררות. אפשר לדמיין שהרגע השתנה, שבמקום כעס יש צחוק, במקום לחץ יש חיבוק, במקום תסכול ואכזבה יש שמחה, יש חיבור. מוזמנים ממש להגיד סליחה או לבקש סליחה או לקבל סליחה ממי שנמצא מולכם. להגיד לו תודה על האפשרות של תהליך הסליחה.
ואני מזמינה אתכם לדמיין את עצמכם במלוא העוצמה שלכם. איך זו להיות מחובר לחלק הגבוה שבי, לאני העוצמתי. מזמינה אתכם לדמיין ולשאול בלב, מי אני בלי הקורבן, בלי המסכן, בלי האבוד? מי אני בלי הביקורתית, השיפוטית, הכועסת? מי אני בלי המסכות, ההגנות והחומות? מי אני בלי הלחצים, המגננות וכל הקולות? מי אני בלי המתלוננת, הספקנית, הלחוצה, זו שלא מאמינה? מי אני בלי הפחדנית, החוששת, החרדה? מי אני בלי הבושה והאשמה? מי אני בלי המחשבות והרגשות? מי אני בלי האישיות, בלי האגו, בלי המלחמה? מי אני במלוא העוצמה? מי אני בגרסה הכי טובה של עצמי? אפשר ממש לראות את עצמנו עוצמתיים, חיוביים, שמחים. מלאים באור. אפשר ממש להתבונן בדמות הזאת שיש בה את כל העוצמה הזו. להתחבר אליה ולהבין שאנחנו חלק ממנה. מוזמנים להיפרד ממנה, לא לפני שתגידו לה תודה. תודה שכשאתם מסכימים לשחרר, משהו אחר קורה. משהו גבוה יותר ועוצמתי יותר תופס מקום. נגיד לה תודה על התהליך שהיא עשתה איתנו, וניפרד ממנה לשלום. אפשר לראות אותה מתרחקת מאיתנו לאט לאט, ונזכור בלב שזה שהיא חלק מאיתנו לא אומר שכשנפרדנו ממנה היא לא נשארת איתנו. היא תמיד איתנו בלב. אפשר לראות שוב את אותה הדלת שדרכה נכנסנו. לצאת מהדלת, לאט לאט, לחזור להיכל עם כל הדלתות. המעלית המוגנת והבטוחה מחכה לנו באמצע. אפשר לצעוד לכיוון המעלית. להיפרד גם מהחלל הזה ולהגיד לו תודה. להיכנס לתוך המעלית, והמעלית מתחילה לעלות מעלה מעלה, לאט לאט, חזרה לכאן ועכשיו. אפשר להתבונן כל המחשבות שהשאלנו קודם. אולי את חלקן נרצה להחזיר,
אולי יש עוד שאריות של מחשבות קטנות, מציקות, שאפשר שוב להשיל לקומה היהודית להן. לאט לאט המעלית מטפסת מעלה מעלה. וברגע שהרגשתם שהגעתם, המעלית נעצרת, הדלתות נפתחות, וברגע יישמע צליל הקערה, אני מזמינה אתכם לחזור לכאן ועכשיו. אפשר לפקוח עיניים בעדינות, להזיז טיפה את כפות הידיים, את כפות הרגליים, להגיד תודה בלב. ולסיים עם המשפט: אני אוהב את עצמי, אני אוהבת את עצמי, מאמין בעצמי, מאמינה בעצמי, ומקבל את עצמי, מקבלת את עצמי, בדיוק כפי שאני ברגע הזה. תודה רבה לכם, נמסטה.